לפני שתבוא הגאולה, יוכח לאין כל מהותו של השקר. כי השקר מתחפש בדרך כלל לאמת, לאמת. הוא ממציא תיאוריה, ממציא איזם, איזה משהו, אופוריה, משהו מיוחד. והוא סוחב מיליונים, עשרות מיליונים. כך היה האידיאל הקומוניסטי שהמציאו אותו יהודים. ומאות אלפי יהודים מסרו נפשם בשבילו. גם ברוסיה, גם בספרד של פרנקו. כך היה האידיאל הציוני. ארץ, ארץ ישראל, וגם היו רבנים כביכול. אז איך יום אחד פתאום הלכתם לאוגנדה? איך יום אחד, אם זה ארץ ישראל, אז איך הלכתם לאוגנדה? וגם המזרחי הצביע בקונגרס הציוני בעד אוגנדה. ברור שאצל אף אדם חרדי בכלל לא הייתה אהבה מינה. שניקח את זה ארץ אחרת, זולת ארץ ישראל. והנה עכשיו אנחנו רואים בעליל שהכל היה שקר. לא צבא ולא ביטחון ולא מדינה ולא כלום. אם רק נדמה להם שהטומאה תתערר, שהטומאה תתערר, הם ילכו ויחריבו את המדינה. תראו עד איפה גדולים דברי חכמים. מתי שהיו הרעיונות עוד תחילת המאה העשרים, אמרו, תראה, אי אפשר להקים חקלאות בלי חלל שבת. חייבים להקים מדינה, חקלאות. אז אי אפשר אם לא יחלבו בשבת וכן הלאה וכן הלאה. התבטא גדול הדור, רב חיים מבריסק, ואמר ככה, הם טוענים שהם רוצים מדינה, מדינה יהודית. אז בינתיים בשלבים הראשונים ובכל שלב, אם אין ברירה, זה דוחה את התורה. אז זה העיקר, זה המטרה. וככה הם תפסו הרבה הרבה אנשים לצידם. האמת היא בדיוק הפוכה, אמר רב חיים. הם רוצים לעקור את הדת. כדי שיוכלו לעקור את הדת, הם צריכים להקים מדינה. אז יהיה להם ממשלה ומשטרה, ואת זה הוא אמר בראשית המאה העשרים. עוד לפני הצהרת בלפור. תראו איך זה. הם רואים? בשביל זה הם מוכנים את הכל להרוס. נערך עכשיו משאל. הרוב אמרו שהם ירדו מארץ בכלל. ולא מדובר שעושים כמדינת הלכה. נדמה להם שמשהו מהטומאה יתערר. תראו את זה. חשיפה. חשיפה. פתאום עכשיו כולם יראו. כולם האמינו להם. כי הם יודעים לשחק אותה יפה. אבל הקדש בחוק הטוב לפני שתבוא גאולה יקרא להם את המסווה מהפנים. וראה שזה הכל שקר. יש שני כוחות בעולם. אין שלוש. קדושה וטומאה. ככה הקדש בחוק ברא את העולם. קדושה וטומאה. אמת ושקר. טומאה וטהרה. שני קווים שלא נפגשים. שני קווים מקבילים. כתוב כמו שיש לקדוש ברוך הוא מלך הכבוד, ככה כתוב בספרים הקדושים. גם לסבך מהם יש לו כיסא הכבוד. יש לו ממלכה שלו. ככה כתוב בספרים. עם כוחות אדירים. עם כוחות אדירים. אנחנו מקובלים מרב חיים מוולוז'ין, איש מאיש. שהוא אמר שיש כוח לסיטרא אחרא לשרוף כפר שלם, העיקר למנוע אדם אחד להתחזק בתורה.
עד כדי כך הוא קיבל כוחות. לשרוף כפר שלם, למנוע בן אדם אחד להתחזק בתורה. תבינו איזה כוחות זה. וזה מה שראינו, האיזבים האלה תפסו את מיטב הנוער. בתחילת המאה ה-20 כל הישיבות התרוקנו. וכמובן גם חצרות החסידים, וכמובן גם בארץ ישראל. כביכול הדליקו אותם איזשהם רעיונות גדולים, והם האמינו. עכשיו אבל רואים כולם בעליל. כמו שכותב כאן הרבי. כל מה שבאת אותו זה כבוד ותאווה ויצרים ושלטון. זה מה שמעניין מהשופטים, חבר סוררים ועד הפקידים הקטנים ועד השוטרים, כולם. נשרינו מה טוב חלקנו, ששם חשבינו ביושבי בית המדרש, שזיכנו לראות את האמת במשקפיים בהירות, ולא משקפי שמש צבעוניות שנותן לך פרספקטיבה לא נכונה על כל הסביבה. אמר הרב יצחיים, מה ההבדל בינינו לבין פורקי העול? הם עובדים בשביל השקר, אבל באמת. אנחנו עובדים בשביל האמת, אבל בשקר. ובאו הימים האחרונים והראו לנו את זה בעליל. איזו מסירות נפש, יום ולילה לא ישבותו, בימים, בלילות, משתוללים, שורפים, כלום. כל אחד אומר, מה זה העסק שלי? אני לא חבר כנסת, לא פוליטיקאי, שיכולים לריב, כן עילה, לא עילה, כן משפט. תראו, תראו איזה דבקות יש להם במטרה. חכם עדיף מנביא. זה מרחוב יצחיים, מלחמים בשביל השקר, אבל באמת. כל לבבך וכל נפשך וכל מועדיך. אנחנו לא. אנחנו ככה. ככה אמר הזקן. רואים את מה שקורה. רואים את מה שקורה. הלא הלב נקרא. כשרואים את הדברים של הנביא כאילו נאמרו עכשיו, איך הייתה לזונה קריאה נאמנה קראנו בשבת, מילאתי המשפט צדק ילין בה ואתה מרצחים. אתה מרצחים. בגלל שכולם מתעסקים עם הבל הבלים ואת העיקר לא רואים. כשכל העם, כל הנוער נמצאים במדרון, מדרון ששואף לשאול תחתית. ואפילו להגיד מוסר, להגיד תוכחה אסור. וזה דוגלי חופש הדיבור, חופש המחשבה, פלורליזם וכל מיני מילים חסרות שחר. יעיז מישהו להגיד משהו. פתאום מתנפלים עליו כעדת זאבים. וכל אחד צריך ללמוד. כתוב, שיעקב אבינו שלח לעשיו. עם לבן לגרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. מה כתוב ברש"י? חז"ל. שאלו חסידים, אז מה יעקב חס ושלום רצה להתגאות? הלך גאווה? הלו יעקב מידת התפארת, בחיר שבאבות. מה פשוט לא למדתי? כתוב בספרי החסידות, יעקב אמר ככה. הדבקות של לבן ברשע, המסירות נפש שלו לרשע,
הזריזות שלו לנצח זה משהו עצום. לא הצלחתי להגיע לאותה זריזות, לאותה התלהבות בעבודת השם שיש לה, ללובון הזה בשביל לרמות, לגנוב, לשקר, לעבוד עבודה זו. נו, אני שואל אתכם, אנחנו פעם הגענו לדרגה כזאת, לקום כל הלילה בלי יותר ולרות בכבישים והכל, הכל, ככה, כולם, אני לא זכיתי להגיע לדרגה כזאת. לא הצלחתי ללמוד מלאכתי מראה. תבין, זה מה שאמר חפץ חיים, לעסוק בדברי תורה. אצלהם זה עסק. הוא כל היום חושב על זה, בעבודה, באוטובוס, בהכל, ולכן כשהוא כל היום עסוק בזה, הוא מוכן למסור את נפשו ואת מאודו ואת הכל, וגם לרדת מהארץ הכל. היא רצון שממש ממש, ממש ממש בקרוב, יבנה לנו הקדש וחור את המקדש, בדי ביתך כבתחילה, וכונן מקדשך על מכונו, ונזכה כולנו לראות, כולנו, שכל אותם מסכנים תועי דעת, השם יפתח להם את העיניים, בבת אחת, וראו כל בשר יחדיו כפי השם דיבר. כולם, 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 כי תדעו לכם, כל יהודי בתוכו הוא טוב. כתוב בספרים הקדושים, כל יהודי יש לו בנשמה ניצוץ מנשמת אברהם. הקדוש הוא הבטיח ונשבע לאברהם שכל יהודי בפנים קוראים זה הניצוץ הפנימי, הליבה, הבתוך. רק הקדוש הוא יראו את האבק ומיד כולם יראו וראו כל בשר עדיו כפי השם דיבר ונזכה לגאולה השלמה וביד משיח צדקנו ומירה בימינו, אמן.